אני זמן לך. מה, יש סרטון? אמרתי לך לא למעלה! מה אתה לא למעלה? מה, תזרוק על האבן, אל תפגע! רק לזרוק, לא לפגוע! אני מגיע בזה ביד. אופה! אין לו, די! לא, אני אשחום למטה. אוי! אבא, את רחק, אני לא יכול לפרוע ביובל. אוי! אה, אבא! אוי, שבחי! אני אשחום למטה. אוי, אוי, יאו, לא עליי. אופה, איזו פגיעה! וואו! יאה! יאה! הוא התלהב. רגע. אופה! מה? אני דורש עכשיו חובות אחרות. אין לי. אני הולך לבסיס שלי.